אני אמרתי שהיום, נו, א', אני ביקשתי רחמים למרק דימשלץ ואדוארד קוזניסוב שהם קיבלו פסק דין מוות, אחר כך ביקשתי רחמים לאישה היחידה שנשארה אצלנו, בינינו, סילבה זלמנסון, ואחר כך לגביי אני אמרתי ככה שהיום יום מאוד קשה וגם אני מאושר. בגלל שהיום אני התחלתי דרך הביתה. ואני בטוח שיעברו שנים, אני לא יודע כמה אני אעבור שם בכלא, אבל אני בטוח שאני אגיע הביתה לארץ ישראל, ומהיום לשם אני שולח שלום לך ארץ ישראל. עם פאתוס כזה שאי אפשר להבין ולסלוח. ‫כשאנחנו באמת היינו במצב ‫לא כל כך רגיל.